אני חושב שאפשר להגדיר את היצירה של הירש, זה שהיא לא מתיישנת עם הזמן, מפני שהיא לא נעשתה ברוח הזמן. מה שנעשה באותו זמן, המון אומנות שאנחנו מכירים משנות ה-70, אנחנו מסתכלים על זה, זו אומנות מאוד ישנה. זה ישן כי זה התיישן, כי זה לא רלוונטי יותר, זה היה נכון לזמנו, זה היה חדש ונוצץ באותו רגע. הדברים האלה הם טריים כמו ברגע שהם נעשו לפני 20 ו-30 שנה. ויש בהם את אותם ערכים קלאסיים. כשדיברת על מייסטר, אז אני חשבתי על האומנים היפנים והסינים שמתמחים בעבודת מכחול, ושנים יושבים ומתאמנים לעשות את ענף הבמבוק או את עץ הדובדבן הפורח. ומשהו מהתמצית הזאת, כמובן במובן האירופאי והגרמני והטבטוני והיהודי, בתוך כל הדבר הזה קיים גם ביצירה של המייסטר הזה. היום יש קהל גדול של אומנים צעירים שיש להם עניין מחודש בהתבוננות בטבע, במציאות, בציור של דמות אדם, טבע דומם או נוף, בעניין משוחזר, הייתי אומר, באומנות של העבר ובמשמעות של עשיית האומנות האירופית בעבר. יש ארטיסט, יש מאסטר. אנחנו חיים בתקופת הארטיסט. אין נגיד באומנות המודרנית, אין מאסטרית בכלל. גם כל שיטת ההוראה זה לא שיטה של מאסטר. היום, נגיד, הירש היה מאסטר גם בהוראה וגם ביצירה, כמו שאנחנו רואים. אבל היום, נגיד, אני נותן שיעור רישום, למחרת מישהו אחר נותן שיעור רישום את 4 שעות בשבוע, ואין אף מורה, כלומר, שיטת ההוראה היא שיטה באמת של מורים, כל מיני מורים שאחד ליד השני, באחד אחרי השני, ואין איזשהו מאסטר, זה מישהו שבאמת נותן את עצמו ולוקח את התלמיד לאורך שנים. אני למדתי אצל הירש 4 שנים, שוב, 5 שנים, יחד עם השנה ההיא, כי הוא באמת היה מאסטר. אני חושב שחלק מזה שהירש לא נכנס לשביל העיקרי שמוביל למקום הנכון, זה בגלל שבירושלים, במקום לשבת ולשתות קפה בבית קפה עם עוצרים ומנהלים של מוזיאון ישראל, הוא היה שותה תה עם קוניאק איתנו. לא ראיתי אותו אף פעם יושב עם פיגורה. זה תמיד אחד מאיתנו, את האומנים, בזמן השיעור. היה פה איזה קטע מסוים, אני חושב שכל אחד עובר שהוא תלמיד, שהוא מנסה להיות כמו הירש. ואחר כך יש את הקטע האחר שאתה מנסה להשתחרר מזה. וללכת לדרך משלך, בגלל ההשפעה החזקה הזאת. הוא הפך כל הדמויות האלה לתיאטרון בובות, תיאטרון חיים. ממש תיאטרון חיים, זה מאוד מאוד יפה, תסתכלו. עם כל העיוותים האלה, יש מוזיקה בדברים האלה. כשאתם תשמעו בעיניים ותראו באוזניים, זה יהיה מצב טוב. הוא לימד אותנו לראות מופשט, לראות צורות, לראות גם איך דברים, אין להם קו קונטור בעצם, איך זה מתחבר עם הרקע, איך פתאום נעלם, חלק מהכלי הוא קרוב אליי וחלק הוא רחוק והוא נעלם בתוך הרקע. זאת אומרת, אני עוזב את הקונטור בכלל. ואני חושב שההתייחסות היא מופשטת. הצבעוניות של העבודות היא פשוט מדהימה. בסקאלה הזאת, הטונליות של שחור ולבן, ההישגים האלה הם מדהימים. מילה אחת, הוא אמר פעם שבשביל לצייר בצבע הוא צריך לחיות עוד פעם.